שלה ישפיע בצורה מכרעת על מבנה העיר, על אופי העיר, על מראה העיר. אנחנו בעניין הזה גם כן בוחנים חלופות. הבאתי כמה לדוגמה, אתם רואים כאן את החלופה שבה אנחנו לוקחים את הרשת הירוקה של העיר הזו וממשיכים איתה צפונה עד למעלה, כשהנוף הירוק מתחלק לתוך מין רצף גנים כלואים שכאלה. חלופה אחרת היא שאנחנו לוקחים את הפארק ומובילים אותו כפארק אל תוך הדבר, ומשם ממשיכים איתו צפון מערב לכיוון כף 80. אפשרויות רבות ושונות. ליאור יושב פה, אדריכל הנוף שלנו, ליאור לוינגר, אם היה לנו זמן, ואם תרצו, אז בפעמים הבאות הוא יוכל להיכנס לזה הרבה יותר לעומק. זו גם תוכנית שיוצאת לתכנון מפורט, ממש בזמן הקרוב, ואנחנו נלווה את מי שיקדם אותה כתכנון יותר מפורט. סוף דבר, אנחנו